אני רוצה לשאול דרך משל, וככה אני... יש נגיד תמונה שמחלקים אותה לפאזל. עכשיו, כל החלקים בפאזל, כל אחד שונה אחד מהשני. אז כשמחלקים לכל החלקים, זה נהיה שלם. אז זה עדיין לא אומר שכל חלק אחד דומה לשני. אז השכל שאתה אומר לי שהכל שונה, והשלמות היא לראות את התמונה השלמה. אבל אתה אומר, לא, אתה אומר לי משהו אחר, לא. והשכל שלך, אם הוא אומר שזה שונה מזה, אז לא תראה שלמות. אני לזה אני מבין. אתה רוצה שלמות, נניח. כן. אם לא היית רוצה שלמות, הכל היה טוב כרגע, נכון? כן. עכשיו, אבל להגיד אני רוצה שלמות, מה זה להגיד אני רוצה שלמות? אני אגיד לך מה אני חושב עד היום, ותדייק אותי. שלמות הכוונה היא, יש לי נגיד המון המון חלקים, אני רואה שהם שונים, לדעת מה התפקיד של כל חלק בתוך המכלול. אם אני יודע מה זה... זה מה שעכשיו אתה מגדיר שלמות. נכון. אבל זה עדיין לא אומר שזה השלמות. אני מסביר לך, שלמות פירושו שלא תחווה שום חיסרון. אבל למה אם אני יודע, אם יש לי פאזל ואני יודע כל חלק, מה זה כל חלק? הכוונה היא כל חוויה בחיים שלי, אני יודע בדיוק. אני אשאל אותך שאלה אחרת, אתה רוצה את השלמות? כן. אתה רוצה את השלמות בשלמות? כן. נכון? כי הרי אתה לא רוצה שלמות. כן. אתה רוצה את השלמות בשלמות. אני מסביר לך שגם אם תדע כל חלק מה הוא עושה, עדיין אתה חווה את זה כחלקים, אתה לא חווה את השלם. זה יש לך היבט של שלמות. אבל אנחנו פעם עוברים לנושא אחר. אני תקשיב, זה לא, אני רוצה להסביר עוד פעם, יש לך, לא, בסדר, בסדר, אני אסביר משהו. אתה ישות קיימת, חושבת שמודעת לעצמה. עכשיו, הישות שמודעת לעצמה, אותה אתה מכיר. כשאתה אומר אני, אתה מתכוון לישות שמודעת לעצמה. אוקיי. עכשיו, הישות הזאת שמודעת לעצמה, אתה רואה לפתוח טיפה? זה מה יש. זה השינויים. כן, תודה. תסתכל עכשיו. הישות, עכשיו, כשאתה אומר אני, כל מה שאתה חווה זה הישות שמודעת לעצמה. עכשיו, אני טוען שיש בתוכך שאתה, כשאתה אומר אני, אתה בעצם עוד מישהו מסוים. אתה בעצם גם ישות שהיא קיימת בלי לדעת שהיא קיימת. ישות שקיימת בלי להפריד בינה לבין מה שלא היא. אוקיי? כאילו, אתה גם קיים בשכל שלך, שאומר זה אני, זה לא אני, ואתה גם קיים בלי קשר לשכל שלך. כאילו, אתה עוד מישהו. אתה מבין, אתה, יש לך, אתה עוד מישהו, אתה כאילו, זה כמו, נגיד, אישה בהיריון, שאומרים לה, אז יש פה שני אנשים, מבין? אתה עוד מישהו. אני מבין את הטענה. עכשיו, רגע, אני אעשה לכם את זה הפוך. זה כמו, נגיד, שתבוא לעובר, ותגיד לו, אתה יודע, שאתה מדבר על עצמך, אתה בעצם, שאתה אומר, היום הלכתי, זה בעצם מישהו אחר הלך. עכשיו, אתה אומר, אני, אתה מתכוון זה. מקסימום, אתה מתכוון זה. אני מסביר לך שיש אני, והוא יכול להגיד שאומר, אני, הוא מתכוון לזה. אני מסביר לך משהו שיותר גדול. יש משהו שהוא יותר גדול מזה, יותר גדול מזה, ויותר גדול מכל זה. זה האחד, זה הלא מוגדר. שהוא גם אתה. עכשיו, כשאתה חוקר, מה? אבל למה צריך את זה? אתה לא מסביר לי. לא צריך את זה. אני מספר לך סיפור. כן, סיפור. זה כמו אתה אומר, איך הגעתי לפה, אני מספר לך את הסיפור. אוקיי. עכשיו אני מספר לך את הסיפור. עכשיו, מה אני טוען? אני טוען שאם אתה תחקור עד הסוף, מה זה תמונה? או שתשאל לך, מה זה אני? מה זה משהו? זה אתה בסוף, קודם כל, תגלה את מי שאתה, את הראשון שאתה. שאתה גם. אתה תגלה שאתה גם, כן. שאתה גם. אבל מהצד שאתה גם, אתה כבר לא תראה שאתה גם. כאילו, מהצד שאתה תגלה שאתה אחד, אתה כבר לא תראה שאתה גם אחד, אתה רק אחד. אתה רק. כן, עכשיו תסתכל עכשיו. עכשיו, כשאתה תחקור עד הסוף מה זה תמונה, אז קודם כל אתה תגיע לחוויה שאתה לא יודע מה זה תמונה. אתה עד כדי כך שאתה לא יודע להבדיל בין יש תמונה לאין תמונה, ואם אתה באמת לא יודע להבדיל בין יש תמונה לאין תמונה, אז אתה לא יודע להבדיל משום דבר לשום דבר, ואז אתה לא יודע להבדיל בין אני קיים ללא קיים, אתה לא יודע להבדיל בין אני רוצה להתחדשות, לא רוצה להתחדשות, ואז אין לך שום שאלה, שום זה, שום דבר. אוקיי, זה כאילו הגעת לחלק של האין שכל שפה. עכשיו, אבל בו זמנית, אתה גם ישות הזאת. אתה ישות אחת שמורכבת גם משכל, גם מחוץ לשכל. עכשיו, אם אתה הולך לצד ההוא, אז באין שכל שלך, אין לך שום שאלה בכלל. עכשיו, אבל בחלק, אבל אז מה קורה? עכשיו, ואז אתה חוזר לשכל. לא, אתה חוזר לשכל. אתה בשכל, ואז כשאתה בשכל, עכשיו תקשיב את ההבדל. עכשיו שים לב. היום אתה נמצא בשכל פה. כשאתה מסתכל פנימה, אתה לא רואה איזה... מה יש פה משהו מעניין? מה יש פה? אוקיי? כמו שאתה תמיד מרגיש שיש אולי איזה משהו, יש איזה משהו. אתה מרגיש שיש אולי משהו. כן. אבל מה שאתה יודע אותו, בוא נגיד ככה, היום אתה חווה חוויה סופית. אתה יודע משהו מוגדר ואתה חווה אותו. כאילו אתה חווה בדיוק את מה שאתה יודע. אתה לא חווה מעבר למה שאתה יודע, אוקיי? אבל כי היום ההסתכלות שלך היא עד לעומק הזה.
אבל אם אתה מתקרב עם השכל שלך ללימיט שלו, לקצה, אז השכל שלך כל הזמן נמצא על התפר שבין המובן ללא מובן. אני אסביר לכם את זה למופע קסמים, ואז אתה תמיד יכול להתרגש מחדש. ממה? אתה יכול להתרגש מזה שאתה כל פעם מגלה משהו חדש, כאילו אתה מגלה, רגע שנייה, אתה מגלה את החדש. מה החדש? אתה מגלה את האחד, כאילו אתה בשכל של הנפרדות, אתה אומר, תסתכל, אתה אומר, הנה תמונה. אתה חווה צמצום. ואז אתה מסתכל עם השכל עד הסוף, ואז אתה בעצם מגלה, אתה אומר, וואלה, תראה, זה לא רק תמונה, כאילו אתה יוצא מחוויה צמצום, אתה אומר, זה לא תמונה, אין הבדל בין תמונה לתמונה בחוויה שלך. אתה כאילו יוצא מהצמצום. זה לא רק תמונה, זה מה? אין הבדל בין תמונה לתמונה. אוקיי, בסדר. יצאת מהצמצום. עכשיו, כשאתה יוצא מהצמצום, זה החוויה, זה חוויית השחרור. עכשיו, שנייה. אחרי שעבר עליך 5 דקות שיצאת מהצמצום, כאילו כבר יצאת לחלל החיצון, עכשיו אתה כבר לא יכול לדעת שיצאת מהצמצום, כי כבר אין לך רשימו של הנפרדות. אתה כבר יצאת מהנפרדות, יצאת כבר מהנפרדות, אתה כבר לא זוכר שיש נפרדות. אתה מבחינתך, אתה הכי משוחרר בעולם, אבל אתה כבר לא יודע שאתה משוחרר. אתה מבין? אבל אז מה שקורה, זה שמעצמו אתה פתאום חוזר עוד פעם לשכל, ואז אתה עכשיו עוד פעם חי פה בעולם, ואז אתה עוד פעם מסתכל, ואז אתה עוד פעם חווה שחרור, ואז הנפרדות היא טובה מאוד. כי אם אתה פה, אתה אומר, מה אתה לנפרדות? אני כל דבר אני רואה שזה לא משהו אחר. אבל אם אתה נמצא בנפרדות פה, על התפר שבין הנפרדות לאחדות, אז אתה אומר, תראה איזה כיף שיש לנפרדות. כי עכשיו אני כל פעם יכול להגיע לאחדות עוד פעם. כי אם היה רק אחדות, אז לא הייתי יכול לגלות כל פעם שאני אלוהים מחדש, לא יכולתי כל פעם לחוות את ההתחדשות מחדש. אבל עכשיו, בזכות שיש לנפרדות, בזכות שאני יכול עכשיו עוד פעם להתחדש. אין סוף להתחדשויות. אין סוף להתחדשויות, בדיוק. אני... מה הבנתי? מה אתה הבנתי? אני לפעמים, כאילו בוא נראה אם הבנתי מה שאתה מתכוון, אני לפעמים יכול כאילו מן להתנתק, אני עוד פעם משתמש במילים, תבין את הקונטקסט. כאילו... להיעלם לעצמי, להגיע כאילו לאחד וליהנות. אני אתן לך את התשובה, כל מה שאתה אומר זה נכון, שנייה. אבל זה ביטוי אבל חלקי, כן. זה לא השורש. אבל לא, זה כשאתה, כאילו אני יכול פתאום עכשיו סתם למרשר את האחר, ולהחליט שכם אני פה, ואני נכנס על עצמי למקום שאין כלום, כאילו, כביכול. אז אני יכול פתאום ליהנות. למה אני אין לך, אם אני לא יודע למה, טוב לי. אוקיי. כאילו... ואז כאילו אני יכול כאילו לחזור, להיות איתך. אוקיי. אני יכול כאילו ללכת כאילו למקום שכלום. כאילו מה אתה בא להגיד בזה? השאלה אם זה כאילו משהו שאתה... אמרתי לך, זה תמיד דומה, אבל זה כמו... אבל זה לא מה שאתה מתכוון למה שאתה כאילו מתכוון. תקשיב, זה כמו נגיד תיקח זיוף, נגיד שעון מזויף. תגיד לי, זה המקורי? כן, זה דומה. אבל זה בדיוק כמו המקורי, נכון? אבל זה לא המקורי. זה תמיד, זה כמעט המקורי. אז איך אני יכול לדעת אם אני משלט עצמי, לא משלט עצמי, אם אני... תפסיק עם השאלה. התשובה היא שאם יש לך ספק, אתה לא שם. בסדר? אתה רוצה תשובה נוספת, אתה תמיד שם. בסדר? אני עוזר את ההפוך. תסתכלו טקסט מעניין של רבי נחמן, בתורה כף דלת, הוא כותב ככה, יש אור שכל מסוים, שהוא מעל הנפש, מעל הנשמה, והוא אור אין סוף. ואף על פי שהשכל לא משיג אותו, אף על פי כן, המחשבה יכולה לרדוף אחריו, ועל ידי הרדיפה, השכל משיג אותו בבחינת מגיע ולא מגיע. ומה רבי נחמן אומר? ואז אחר כך פה הוא כותב משהו מעניין, אני מדלג קצת. הוא אומר ככה, הוא אומר, וכשעושה ומתקן את המיישב והמסדר, שהוא הכתר, והמוכין, המחשבה של הבן אדם, רודפת להשיג האור אין סוף, מנסה להבין את המהות של המציאות, כשהמחשבה של הבן אדם מנסה להבין את המהות של המציאות, והכתר מעכב את השכל כדי ליישב את השכל, אבל יש, מה זה כתר? כתר כוונה, יש לך חומה, כתר, גבול, שלא נותן לך להבין את המהות, זאת אומרת, אתה לא תצליח להבין, לא תצליח, ועל ידי הרדיפה והמעכב, אז מכה המוחין במיישב המסדר, הוא אומר, זה כמו כאילו שילד בועט בבטן של אמא שלו שהוא כאילו רוצה לצאת, ככה כאילו השכל כאילו בועט, אתה כאילו נמצא בתוך רחם של אלוהים, זאת אומרת כאילו של עצמך בעצם. כן. כאילו זה כמו נגיד שאתה נמצא בתוך הלום, ואתה מנסה לצאת ממנו, אתה מנסה להבין מה קורה בחוץ. עכשיו אתה לא יכול להבין, כי אתה כאילו אתה בתוכו, אבל אתה יכול לנסות להבין, אבל אתה לא מצליח, אתה כאילו מנסה ולא מצליח. תבין? עכשיו אתה כאילו נמצא בתוך, עכשיו נגיד התינוק, נגיד הוא כאילו בועט בבטן של אמא שלו,
עכשיו, אז הוא כאילו, הוא כאילו נגיד כלפי חוץ, אתה כאילו רואה את הזה, הוא כאילו מנסה לצאת ולא מצליח. עכשיו, אתה בתוך חלל פנוי, כאילו בתוך מקום שאתה מוגבל, שאתה לא יכול להבין דבר מפוחו, אבל כשאתה מנסה בכל זאת, אתה אומר, אני בכל זאת אבין, אתה בעצם כאילו בועט בגבול, אתה כאילו בשכל שלך, יש כאילו חומה, יש כאילו זה השכל, יש חומה, שאומר לך, עד כאן תבין. מכאן ואנך לא תצליח, אבל אתה כאילו בועט, לא, אני אבין, אני אבין. אתה כאילו נותן בעיתות, מכות. מכות, ואז מה קורה? אתה כאילו, מה כתוב? ואז, ונעשים החלים לאור אין סוף. מה זאת אומרת, ונעשים החלים לאור אין סוף? כוונה, כשאתה נותן מכות לחומה שמפרידה בינך לבין החוץ לשכל, בעצם נוצר כאלה שקעים, כן. שדרכם אתה כאילו, אתה מצד אחד, אתה עדיין בשכל, אבל מצד שני אתה כאילו כבר באזור שלהם, נגיד אם, נגיד זה השכל. כמו בלון שאתה עושה ככה, כאילו מיד. בדיוק, אתה כאילו כבר נמצא מחוץ לחדר, אבל אתה עדיין בחדר. אתה כאילו בתוך הבלון, אבל אתה מחוץ לחדר. משהו כזה. ורבי נחמן אומר, ודע שזה תכלית הידיעה, כי תכלית הידיעה שלא ידע. וזה בחינת והסביר בצחצחות נפשך, ואף על פי שאין יכולת ביד השכל להשיג אותם, הוא כותב, אף על פי כן אפשר, ואז הוא כותב פה, תראו עוד משהו זה, הוא כותב עוד דבר. הוא מעכב את המוחין לבל יארסו, יש פה מושג שרבי נחמן אומר, לדעת לו, על ידי זה מבטשין ומקים המוחים בבחינת המחיצה של מהשפע מסדר. מה זאת אומרת? יש, מה זה נקרא מבטשין? מבטשין הכוונה בועטים. הוא כאילו אומר, תחשוב שיש קיר שאתה בועט בו. כאילו עם השכל שלך שאתה מנסה להבין, אתה כאילו בועט במחסום. כאילו יש לך מחסום שאומר לא תבין, אתה כאילו בועט בו, בועט בו, אני כן אבין, אני כן אבין. אבל אתה כאילו הגעת למחסום האמיתי. כי היום שאתה מנסה להבין, עוד לא במחסום אמיתי, עוד, יש לך עוד לאיפה להתקדם, אבל יש מקום שעכשיו הגעת לחומה הסופית, זהו, זה אתה לא עובר, עד כאן וזהו. ועכשיו אתה ראש בראש, נכנס, ואין אפשרות. אתה אומר, אני אבין בכל זאת. מבין? אז הוא אומר, על ידי שאתה בועט במחיצה, על ידי זה נעשה החלים, שהם מבחינת כלים והחלות ברוחניות להשיג על אדם את האור אל סוף. למה? ומה כתוב פה? שאם לא היה את המחיצה הזאת, עכשיו למה יש את המחיצה הזאת? כי אם לא היה את המעכב, ולא היה מי שיעכב את המוחין, היו מתבטלים המוחין לגמרי, כי היה האדם מתבטל במציאות. אם לא היה לבן אדם גבול, שממנו והלך הוא לא יכול להבין, אז הוא לא היה קיים. כאילו אם השכל שלך היה על אין סוף, על עוצמה אינסופית, לא היית קיים. כי אתה תמיד היית מחובר לאחד, ואז אתה לא יודע שאתה קיים. לא, לא. תזכור, אם השכל שלך לא היה מוגבל, לא היית קיים. מסכים. שמי אמר שזה טוב או רע, אולי עוד יותר טוב. נו, זה כמו שאתה 100% גם דבר, אתה נעלם, נמחק. כן. בכל מקרה... שאלה, אני מסביר את זה, אה? לא, אני רוצה... תמשיך, רגע, אבל מה הוא? אני מסביר את זה עוד, אני מסביר. הוא אומר כזה דבר. בשכל שלך, במנגנון פה, בשכל, בתודעה, יש לך גבול... שיותר ממנו אתה לא יכול להבין. נכון. עכשיו, בזכות זה שאתה לא יכול להבין, בזכות זה אתה יכול לחשוב שאתה קיים. בזכות זה אתה מסוגל להבדיל בינך לבינו. מסכים. עכשיו, יש לזה גם את החיסרון, שבזכות זה, בגלל זה, עכשיו אתה מבדיל בינך לבינו. אתה יודע, זה חרב פיפיות, כזה, אתה גם יכול להבדיל, שאתה גם יכול להגיד, וואלה, אני קיים. מצד שני, אתה גם יכול להגיד, כן, אבל אני לא מישהו אחר, אז אני חיסרון. עכשיו, כשהמוח שלך, כשהמחשבה שלך, כשהחלק שבתוך החלום, החלק של הנפרדות, החלק של השכל, מתעקש לחקור עוד יותר עמוק, עוד יותר עמוק. עכשיו, כשאתה כבר בקצה, כי ילד קטן נגיד, שלומד לוח הכפל, הוא גם קשה לו. אבל הוא עדיין יכול להבין, למרות שקשה לו, אבל הוא עדיין עוד לא הגיע לגבול, ללימית. אבל כשאתה נמצא על הלימית. אתה נמצא בקיר שמפה אתה כבר עובר. כן, עד כאן. כאילו, אין אפשרות. עד שאתה נמצא כמו נגיד מהירות האור, אתה לא יכול לעבור. אם תעבור, אתה מתבטל. זו באנלוגיה. אם תנסה לעבור את מהירות האור, התבטלת. נניח. כשאתה עכשיו נמצא בדיוק על התפר, ואתה כאילו שואף לאינסוף. אתה אומר, לא, אני בכל זאת אנסה, אני בכל זאת אנסה. זה בעצם גורם לשכל שפה להתהפך. כי אתה בעצם מצליח לחבר את מה שיש בחוץ עליך, את האלוהים, אליך. אתה כאילו... הבנתי את הרעיון, כאילו אתה... וזה הארץ ישראל. זה הארץ ישראל. שאתה מבין בשכל את מה שיש...